אחד העכברים השואגים מירושלים, החיות אדם שכותבים עם שגיאות כתיב בשפת האם שלהם, סוסית הכיפת ברזל, חילות המין האנושי, ממשיכים לענות אותי עם שבב הסוסיתה שהם שמו לי בראש בניתוח מוח בכפייה בשנת 2016. מאז הם מענים אותי להנאתם 24 שעות 7 ימים בשבוע ומונים ממני קיום יחסי אישות ויחסי מין, כבר 6.5 שנים, ימח שמם, מענים ומתעללים 24 שעות הפליצות האלה. והשעה 5:13 דקות, ממתי שהתעוררתי עד עכשיו, כל המוח שלי, כל מיני זיבזומים, וזה לא היה מתי שהלכתי לישון. כשהלכתי לישון היה לי שקט בראש, לשם שינוי, ימח שמם ושם זכרם. ככה כל היום החזירים האלה, שעה אחרי שעה, דקה אחרי דקה, הם גם עונים ממני לישון. אני רוצה עכשיו ללכת לישון ולקום בבוקר, והם עונים ממני, הם הפכו לי כאילו את הסדר יום, שאני ישן בבוקר כמה שעות, ואז הם מעירים אותי עם זרם חשמלי במוח, ומענים אותי להנעתם כל הלילה וכל היום. לא, אני רוצה לישון בלילה ולתפקד במשך היום. ימח שמם ושם זכרם, ומונים ממני לישון פעם אחרי פעם, ומופכים את השינה לסיוט. שרק כשאני נשכב במיטה מתחילים להיות לי זמזומים עוצמתיים בתוך המוח, ואחרי זה במהלך כל השינה. ככה בתוך המוח החזירים הפליצות האלה. ימח שמם ושם זכרה, מענים ומתעללים במשך שנים החיות האלה, מעל 6 שנים, 24 שעות 7 ימים בשבוע, זה הפרצוף האמיתי שלהם. הטמבלים האלה שמציגים את עצמם כאמא תרזה, החיות האדם, ימח שמם, חילות המין האנושי, מבצעים ניתוחי מוח בכפייה בחסרי ישע ומענים אותם 24 שעות החזירים האלה. והשעה 5:14, 13 בדצמבר 2022, יום שלישי, ימח שמם ושם זכרם, כל המוח שלי, ממתי שהתעוררתי עד עכשיו, כבר איזה 6-7 שעות, ימח שמם ושם זכרם, הם עשו את זה גם בזמן שישנתי, הם התחילו עם זה עוד, החיות האדם האלה.